הרבה מכם שאלתם אותי איך כותבים לרבי מלובביץ'. אז אני אסביר. אבל קודם כל נקדים ונאמר שהרבי הוא ראש בני ישראל. מה זה אומר? זה אומר שהוא קשור לכל יהודי ויהודי. כשאנחנו מתחברים אליו ומתקשרים אליו וכותבים לו, אז הוא מקבל את המילים שלנו. אז בואו נתחיל. קודם כל נוטלים ידיים 3 פעמים לסירוגין. אחר כך שמים צדקה. במכתב אנחנו כותבים מהלב את מה שהכי חשוב לנו לשאול ואת מה שאנחנו באמת מתלבטים בו. אז כותבים ברוך השם, מצד ימין למעלה, מצד שמאל תאריך העברי של היום, ואז כותבים לכבוד, כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א מלך המשיח. ואז מתחילים לכתוב. כותבים למטה את שם הכותב, בן או בת, שם האמא. סיימנו לכתוב את המכתב. לוקחים איזשהו קרח של אגרות קודש. זה בעצם מכתבים שהרבי כתב לאלפי אנשים, אולי עשרות אלפי אנשים במשך השנים. לוקחים תמונה של הרבי ומסתכלים עליו. מתקשרים לרבי, לדמות של הרבי, ומכריזים יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. אני מכניס את המכתב בתוך האגרות קודש באופן אקראי, ופותחים בעמוד שהכנסנו את המכתב. יש פה עמוד שיש בו 2 מכתבים, לפעמים יש 3 מכתבים. אז צריך לדעת איזה מכתב קשור אלינו. אחרי שקיבלנו מענה, יכול להיות שאנחנו מבינים אותו ויכול להיות שלא. עדיין חשוב להתייעץ עם רב ולנסות להבין למה הרבי מכוון אותנו. עוד דבר, הרבי לא עושה הוקוס פוקוס. הוא לא לוקח לנו את זכות הבחירה ופשוט פותר לנו את כל הבעיות. לכן הוא נותן לנו עצה, והעצה הזאת אמורה לעזור לנו ולהכווין אותנו להיות יותר טובים בעצמנו, להביא את הגאולה ביחד איתו. והצלחה רבה בכתיבה לרבי. תשאלו אותי אם יש לכם איזה שהם שאלות. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.